מיד תהיה כאן עודדה שוורץ עם טיפים איך לעבור בשלום את הסדר המשפחתי, והיא גם תדבר איתנו על הרצאות לנשים, ודודו חייב עזרה גם בעניין הזה. כן חברים, הגיע הזמן להציג את האורחת הגדולה שלנו, המלכה עודדה שוורץ, שלום עלייך, מה שלומך? השתבח שמו. כיף לפגוש אותך. אני תמיד אומרת ככה. כן, כן, יש לך את העניין האופטימי הזה. מאוד. ולא משנה גם ברגעים קשים, את תמיד מוצאת את זה? כן. אז איפה נופלים? אתה נופל, אבל כל הסיפור הוא כמה מהר אתה חוזר על הסוס. מה, סטופר את שמה לעצמך? כן. אני כל כך מרגישה רע כשאני לא מרגישה טוב, שזה המוטיבציה הכי גדולה שלי, אני רוצה לחזור לשם. לשם זה איפה שהרגשתי טוב, פעם אחרונה שנראתה חדוות החיים שלי. מדהים. עודדה, את יודעת, אני הייתי שמן לשעבר. שזה מדהים אותי תמיד מחדש, אני יודע, אנחנו נדבר על זה אחר כך, לקחתי הביתה בכל מקרה. בקיצור, ככה זה השירים בהרצליה. אז עכשיו, כל פסח אומרים לי, תיקח חתיכה מזה, קח מהקוגל, קח מהגפילטר, זה לא קשור אליכם, צריכים זה שמן וכאלה. קח מזה, קח משם, קח מזה. עכשיו, אני לא רוצה לקחת בזה, והמלחמה עם הדיאטה בחג היא מטורפת. אבל אצלכם יש כזה מכל מגיל, מי רוצה לקחת עוד? יפה, מאוד. עד הגפילטר, אני מבקש. אז מה... מחאה קשה. יפה. אז מה עושים במקרה כזה? כאילו, איך אני, המלחמה בחג עם האוכל, איך אני נפטר מזה, ואיך אני לא מקשיב לאמא שלי? אוקיי, איך אתה לא מקשיב לאמא שלך? לא דיברנו על זה, אוקיי. אתה פשוט לא. אבל מלחמה עם האוכל, אתה מכיר את התנועה הזאת? פשוט פותח הכל, משחרר הכל, ייגמר הפסח, תחזור למלחמה שלך. מה נראה לך באמת? נראה לך באמת? כל מי שיש לו בעיית משקל צריך לוותר, לשחרר את המחסורים בפסח? כן, אם הייתי אולגה רז, אז הייתי אומרת, לא, סבבה, אבל הייתי אומרת, לא, צריך להשגיח, צריך זה. איזה להשגיח, איזה זה? תתקע להתקס. אתה מכיר את הסיפור היהודי? רצו להרוג אותנו, לא הצליחו, יאללה לאכול. אז לפחות בוא נאכל, אחרי זה נבכה על זה. לא, אבל זו תשובה הכי אמיתית ואותנטית לכל שמן. זה מה שאני עושה. אז אתה יש לה פרקטית בסוף, נכון? אבל מבחינת, נגיד, יחסי אנוש, מה שנקרא, נגיד מגיעים לסדר, ואז צריך להתנהג עם כולם יפה, או אז זהו, תמיד יש את השאלות הקיד וכאלה. אז הרעיון הגדול הוא, קודם כל, לבוא מהבית עם בטן מנירוסטה. פשוט לדעת שזה הולך להיות, כי זה תמיד כל שנה קורה, וכל שנה הפתעה אדירה, כאילו עכשיו הם נחתו מהירח, ולא יכול להיות שהם שאלו אותי עכשיו את השאלה המגעילה הזאת ששאלה. אז אני המצאתי אסטרטגיה נהדרת. פשוט האסטרטגיה היא ככה. נגיד, בא מישהו מסין ושואל אותך שאלה איך להגיע לחוזה, אבל הוא מדבר לך בסינית. אתה מת לעזור לו, אבל אתה לא יכול, אז מה אתה עושה? שותק. מחייך, לא, אתה מחייך. זהו. כן. שואלים אותך שאלה, מתי כבר תיכנסי להיריון? יו, זו שאלה שלא צריכים לשאול. למה לא? אבל הם שואלים... אין דבר כזה, אנחנו נשאל מה שאנחנו רוצים לשאול. מתי כבר זה? מורי צודקת, כי אי אפשר לדעת מה קורה עם הבן אדם באופן פרטי. מה קורה עם מצב בריאותי? אתה תחייך ממש לא בעצבים, לא בהתרסה, אלא חיוך טוב. לא בעצבים, מותק. אתה מתחבר לעדות האחרות. נכון. את יודעת, יש לי גיס זה הילדות בבית שער. יש לי גיס מהמם, והוא התחיל לצאת עם מישהי שאני הכרתי לו שהיא אדריכלית. עכשיו, תמיד הוא כזה עוקץ אותי, הוא רואה את חי ברשת, והוא תמיד אומר לי, די. מה, מתי תלמדי מקצוע רציני? כאילו מה, כל היום את בצחוקים התשובה של הטפלון, כי הרעיון, צריך להבין את הרעיון, לא את המילים של הרעיון. הרעיון הוא טפלון. טפלון, פשוט טפלון. מתי? בחיים לא. מה נראה לך, אני רצינית? לכי עם המכה. לזרום. אבל רגע, אתה יכול לעשות את זה גם אם אתה לא כזה מטבעך? מה זאת אומרת? כי יש אנשים שהם ככה נולדו, מסכנים, חייבים לענות. חייבים לנצח את הדיון. זה עניין של רווח והפסד. אני בסוף מגיעה, תשמע, אני סוחרת של החיים. תמיד אני עושה עסקאות בתוך הראש שלי. מה כדאי לי יותר? כדאי לי עכשיו לענות, והוצאתי את המרירה שלו, אבל אני עכשיו אוכל את הבטן שלי. נתתי לו את הזה. נתתי לו. או שאני בוחרת, והתאפק כמן, כן? אני מתאפקת עכשיו, והוא נשאר עם החרה שלו, אצלו, על השולחן שלו. יש לי רעיון בשבילך למקצוע. כן. קואוצ'רית. אז רגע, את עושה עכשיו... יש לה כזה. אבל רגע, בואי נדבר קצת באמת על ענייני נשים והעצמה נשית. את מרצה היום? אני מרצה בכל הארץ, וזה אושר גדול, כי... אתה יודע, בטלוויזיה אתה לא ממש נגיש. אתה לא נוגע, אין לך את האינטראקטיביות. אבל אתה היית הכי נגישה.
כן, לאנשים בקרבתי, אבל אני מדברת עכשיו שאני בלייב כזה, כאילו... משהו אחר. כן, הבמה, לייב. נוגעת באנשים. כמה מתוכנן באמת מההרצאה וכמה פשוט מתגלגל יחד עם הצופים? תמיד מתגלגל יחד עם הצופים. יש לי תמיד את הבסיס, שזה... 10 דקות, ואז מתחיל בלגן? תפסיקי להרגיש... לא בלגן, תפסיקי להרגיש אשמה, או כל מיני אישויים. אני מביאה נושאים שזה חשיבה אחרת. כמו מה? תני לי נושאים. על יחסים של מה זה אהבה בכלל, אתה יודע, אנשים תופסים... לא, כל כך פשוט שאין לך מושג. פשוט? כן, בוא אני אגיד לך עכשיו, אתה יודע מה, בקליפת אגוז. יש, כל הבלגנים, לדעתי קוראים, משני דברים. או שלאנשים יש אינפורמציה שגויה, או שחסרה להם אינפורמציה. עכשיו, אם אתה מבין את שני הגושים האלה, אז כל בעיה אתה יודע לסדר, גם עם עצמך, מה זה הדבר הזה. עכשיו, יש אהבה. נגיד, את מסבירה להם את זה עכשיו ויש קהל, ואת נכנסת למה, הם שואלים אותך שאלות, ואז ישר מגיבה, לא, אני נותנת בסוף זמן לשאלות, אחרי שאני מספר את הנושא, אבל העניין של אהבה, איפה הבלגנים מתחילים? כשיש אהבה, זה רגע שלא צריך הוכחה, ולא צריך תשלום, ולא שום דבר. עסקה, כשאנשים מבלבלים עסקה עם אהבה. איך? אבל... כי למשל, האמא הפולניה, כשאומרת לך, אני אוהב אותך רק אם אתה תביא לי תעודה של האוניברסיטה, זאת לא אהבה, זאת עסקה. נכון. אז אם אתה מבין את זה, אז אתה יודע מה שילמת, שווה לך המחיר, אתה רוצה, לא רוצה בעסקה הזאת. אהבה היא אמורה להיות אבל אהבה, כשאתה כל הזמן רק צמא לאהבה, ושמים לך את הבפלה מתחת לאף, תביא את זה ואז תזכה. תעשה את זה ואז תזכה באהבה שלי, אל תשחק את המשחק הזה. כי אהבה זה משהו... אהבה, אבל עודד, דווקא בעניין של האהבה, אהבה אמיתית, זו אהבה שאנחנו מייצרים כשאנחנו מעניקים למישהו. אנחנו אוהבים מישהו ככל שאנחנו מעניקים לו יותר. זה אחד מהביטויים, כי למשל אם אני... זה לא רצון עצמי, זה לא אני רוצה שיאהבו אותי או לאהוב מישהו שיתאים לטייפ. אנשים מרצים דווקא כן עושים את זה בדיוק, הם משלמים בתשלומים כבדים מאוד של רצות. נכון, בשביל לזכות באהבה. אתה תפסיק עם זה, דודו. בטל דבר בטלה אהבה, אתה יודע את זה. אבל תגידי לי כמה באמת, וככה לקראת סיום, אני רוצה רק להבין, אוקיי, יש את ההרצאה, ואת מספרת להם כמה באמת אנשים, את רואה שזה באמת משפיע עליהם, והאם הם בקשר איתך כזה לאחר, אם הם הצליחו ליישם. הפייסבוקים שלי פתוחים לציבור, והם מגיבים לי, והם חוזרים אליי, ואני יודעת... מצליחים ליישם? יש אנשים שמצליחים... אז תראה, זה הכל עניין של מדרגות ומודעות, אז אתה לא יכול מ-0 ל-100. תהליך, לא, ברור, תהליך. אבל אני יודעת מה שעבר עליי, אז קודם כל זה אינפורמציה. עכשיו, זה כאילו, אתה יודע את הדרך הנכונה, לך בה. גם 1000 צעדים מתחילים בצעד אחד. אבל אם לפחות אתה יודע באיזה נתיב לצעוד, שזה המון, לדעתי. עזרה לך, נכון, דודו? עזרת לי מאוד. אני אגיד לאשתי שאני תפסיק לאהוב אותי יותר. עודדה שוורץ, תודה רבה לך. תמיד כיף לדבר איתך, את עוזרת ככה ב... אל תחי, את לוקחת לי הבית. יש את אני חושב שגם החיוניות הזו, שתמיד לצאת למצב חיוני, לא משנה איפה אתה נמצא. הכל קורה מדויק. האמונה שלי באלוהים, ושהכל קורה מדויק, מאוד עוזרת. והשאלה הנכונה כשקורה לנו איזה משהו לא נעים, זה לא למה זה קרה לי ומה עשיתי ומה חטאתי. מה שהוא פה, זו השאלה החשובה, מה שהוא פה. אני רוצה גם לתת טיפ חשוב לפני הסדר. כשיש סדר עם הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד אורחים, לפני שאתם נכנסים, קחו נשימה עמוקה, קחו אוויר, תכינו את עצמכם נפשית לזה שאתם מסירים מעליכם את כל... לא מכניסים פנימה אינטריגות. זאת הייתה הבטן מנירוסטה. יפה, יפה. עודדה שוורץ, חפשו אותה בפייסבוק, גם את המקומות של עודדה שוורץ, נכון? בפייסבוק? גם איפה ניתן ככה ליהנות מההרצאתה. דודו כבר נרשם. אני גם בא לאחד. הוא מתחפש לנשים. טוב, גם גברים אני מסכימה להרצאות, אבל הקהל שלי הוא... עזבי, גברים לא יצא מהם כלום. אנחנו ממשיכים עם מה שתפס אתכם ברשת. תודה, עודדה. בכיף.